חלומות, זו אני החולם סך, סך קיקי באדמה מין, כי עוד אני מאמין בך, סך קיקי באדמה מין, כי עוד מאוד. אז בוקר טוב וחג שמח לכולנו. המשנה אומרת בין 80 לגבורה. האמרה הזאת באה בעקבות פסוק בספר תהילים. ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה. ואנחנו ביום שכזה רוצים להרגיש גאים ביצירה המופלאה שהתחילה כאן על הקרקע לפני 80 שנה, ולהתגאות שכולנו ביחד הגענו לגבורות. ואני אצטט את אמיר פורטר בערב מפגש הבנים האחרון שהיה: 80 שנה וארבעה דורות, ועץ תומר וחזון ומגדל, עם משברים ותמורות, עם אסונות ושמחות, הנה קם כאן וחי המפעל. משנים של קדחת עד לשפע ונחת, הנה קם כאן אדם נחוש ונחרץ, חרש אדמה בעקשנות מנצחת, זו אדמת קיבוץ עין המפרץ. והיום, ערב העלייה לקרקע, בדיוק לפני 80 שנה, זה גם מופיע, אנחנו זוכים בשלוש מתנות מיוחדות שמעניקים לנו שלושה מחברינו ביוזמתם ובאהבתם. אסא ארנון, שקטונתי לדבר על האומנות שלך, מציג לנו תערוכת צילומים ססגונית ומרגשת, פנים אמיתיות קראת לה, תערוכה שמציגה את ההון האנושי שלנו במלוא יופיו. אי אפשר שלא להתרגש מהפנים הניבטות אלינו מהקירות, אנשים שלנו יקרים, שכולנו מכירים, שחלקם כבר עברו את גיל ה-80 וגם את ה-90. והם מביעים בפניהם האמיתיות גאווה, והם לאין נוכחות והשראה, והם התבגרו ביחד עם המכונות שבתמונות, רק שהמכונות לעומתן כבר אינן מתפקדות. עוזי שלנו היקר, שהעניק לנו את ארוחת הביצה שאותה הקדיש לחלוצים הראשונים של הקיבוץ, תוך התמודדות חסרת פשרות בייבוש הביצה ששרצה יתושי קדחת. ומתן גפן היקר, גם הוא מתוך שיגעון ותשוקה לדבר, החליט בשנה מיוחדת זו להגשים רצון שהיה קיים אצלו כבר הרבה זמן, ולהעניק לנו מתנה בצורת אוגדן. הוא אסף, חקר, כתב וערך עבורנו בחוברת זו את 10 השנים הראשונות מבת גלים בדרך קריית חיים, שהיום רוב רובנו, לא יושבים פה, אינם מכירים. ובאותה הזדמנות אני שמחה לצרף לחגיגה את אמציה רייז שלנו היקר, שממש השבוע ציין את יום הולדתו, עוד לא ציין, הוא יציין אותו מחר עם משפחתו המופלאה,
ויציין 80 שנה, וגם את הוצאת ספרו עלילות עופרים. אני גאה להזמין את ארבעתכם לפה, או שאנחנו נלך אליהם פה, או ש... כן, כי אביב מצלם וזה מתועד. אתם מוזמנים אסה ומתן ועוזי ואמציה. בואו, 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 בואו. תקבלו פרחים ואמציה עציץ, ואני מאוד נרגשת לעשות את זה בשם כולנו. מחיאות כפיים להם, זה מתועד. כן, כן, כן. התערוכה של עוזי נמצאת בכניסה למועדון, שבגלל המיקום שהוא מאוד יפה, לפעמים היא מקופחת, כי אנשים נכנסים ישר למועדון. אז אל תחמיצו, התערוכה מרגשת בכל רמה, וגם אפשר להוסיף שמה במחברת מילה כתובה ובאהבה. עוזי. למרות 80 שנותיי, אני עדיין סובל מאותה אימת ציבור שמלווה אותי מגיל ההתבגרות. אז גם עכשיו שאני הולך להגיד כמה מילים, אז אני ככה, כמו שדליה אמרה, מתרגש. ראשית אני... ראשית אני רוצה להגיד, לאביב תודה על העזרה שהוא נתן לי בארגון, בצילום התערוכה הזאת, ובאמת זה עזר לי מאוד. שנית, אני מצטער שלא הצלחתי לצלם יותר מ-50 אנשים. ככה זה יצא שיש ככה, כמה אנשים חסרים, די הרבה. אני פרסמתי בהרבה מקומות שאני מצלם, חלק מהאנשים לא שמו לב, אז אולי יהיה לזה המשך בהזדמנות אחרת. כשאני חשבתי על התערוכה הזאת, על כל הרעיון הזה, היו לי שלוש מחשבות או שלושה רעיונות סביב הקונספט הזה של התערוכה. הדבר הראשון היה לתת איזשהו ביטוי איך אני אקרא לזה, לעוצמה השברירית של הנוכחות של הוותיקים בקיבוץ. מצד אחד אנחנו כבר קצת אחרי, מצד שני אנחנו מאוד מאוד נוכחים ומשפיעים, ורציתי לתת לזה איזשהו ביטוי סמלי. כמובן שזה לא משנה את הנוכחות שלנו, אבל זה איזשהו ביטוי סמלי למי אנחנו, לזה שאנחנו קיימים. אני הייתי עכשיו איזה 10 ימים בבית חולים, והיו לי לילות שחשבתי, וואי, אני לא יודע אם אני אצא מפה או לא, טוב שלפחות התמונה שלי תלויה שם. זה איזשהו מין, באמת, אנחנו כאן, ולכן אני קורא לזה לעוצמת הנוכחות השברירית שלנו, כי בואו נודה, 80 זה חתיכת גיל, ויש בזה מידה מסוימת של שבריריות. דבר שני, כמו שדליה כבר ציינה, יש איזה יופי בהשוואת הגוף האנושי לגוף החומר והטכנולוגיה, שאלה מתיישנים ונזרקים ומחלידים, ואלה איכשהו ממשיכים לפעפע בחיוניותם, אם אפשר להגיד ככה. הרקמות משתנות, אבל המוח ממשיך לעבוד, וחלק נזרק לצד וחלק ממשיך ללכת בדרך הראשית, וזה אנחנו בחיים שלנו. דבר שלישי, או מחשבה שלישית, הייתה להסתכל מקרוב בפנים של האנשים. אנחנו בדרך כלל לא רואים את הפנים אחד של השני, אנחנו מכירים ואומרים שלום וממשיכים הלאה. ואני, שאני כמעט כל החצי השני של חיי ישבתי מול פנים של אנשים, הקשבתי להם בעיקר, אבל גם הסתכלתי בפנים, תמיד נוכחתי מחדש שהפנים מדברות, שלפנים יש
איזשהו סוג של ביטוי מיוחד גם לגבי ההבעה העכשווית וגם לגבי האופי. המצח לפי הגישה הזאת הוא נותן, למרות שהוא כביכול הכי שטחי, משקף את השינויים הכי גדולים באישיות במהלך החיים. לפי הטענה הזאת או התצפית הזאת, לא רק המבנה של המצח אלא גם הקמטים, הנימים, הצבעים של המצח שמשתנים והשקעוריות עליו. הקמטים זה סיפור בפני עצמו. חלק מהאנשים ראו את התמונות שלהם ונכנסו למגננה ואמרו, הוצאת אותנו בני מאה, ככה נראה, אני לא מוכן, זה לא אני. למרות שהמצלמה עשו אותה היפנים ולא אני, פשוט משקף את המציאות והיא באמת מחשב מאוד משוכלל. אבל קמטים זה חלק מ... זה איזשהו עדות לחיי הרגש. אחת הטענות, אחת הנימוקים של הפרסונולוגיה, של תורת הפנים הזאת, אומרת שלכל רגש מחובר איזשהו שריר מעשרות השרירים שמרכיבים את שרירי הפנים שלנו, או תנועות הפנים שלנו. יש לנו 70 תנועות פנים שקשורות בשרירים, וכשיש לנו רגש מסוים שחוזר על עצמו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, נוצר קמט. אחר כך קריאת חיים ואחר כך גני אקו, גם לביטוי הזה גני אקו נגיע. זה לא סתם השם הזה. בבת גלים יש כאלה שיגידו שהתקופה נגמרה באוגוסט 33, כשקבוצת החלוץ עברה לקריאת חיים. אני הלכתי על מרץ 34, שכל הקיבוץ עבר לקריאת חיים. אז אפשר גם, אם מישהו יגיד ככה או מישהו יגיד ככה, לא נתווכח. העיקר שיש הסבר מניח את הדעת. וקריאת חיים זה מאותו מרץ או אוגוסט, שוב, כל אחד איכשהו יבחר, ועד יום העלייה לקרקע. זה פחות או יותר התקופה של קריאת חיים. גני אקו זה 38 עד 40, כי זה לא רק העלייה לקרקע, אלא גם כשנתיים אחר כך של התבססות במקום, ועוד יש סיפורים שמאוד קשורים לקטע הראשוני הזה, שלכן הכללתי אותו במעגל, המעגל השלם הזה שאפשר לקרוא לו המעגל של ההתחלה. כמובן, בתקופה של בת גלים יש, זה לא כל הזמן יהיה כזה סכמטי, אבל נתחיל רק עם זה. בתקופה של בת גלים יש, כמובן, בתקופה של בת גלים יש, זה לא כל הזמן יהיה כזה סכמטי, אבל נתחיל רק עם זה. בתקופה של בת גלים יש, אני מצאתי שלוש תקופות משנה. תקופה אחת שהיא תקופה של בערך 9 חודשים שקראתי להתחלה, אחר כך יש בערך חצי שנה שקראתי לו משבר, אחר כך בערך 3 שנים שקראתי לזה שיקום, שיקום וצמיחה. עכשיו תעזרו לי לזהות מי זה כל הגברות האלה. זאת צ'נקה. רגע, מי זאת? מי זאת השמאלי? אני לא אתווכח. אני קיבלתי את התמונות, אבל האמת שזה מתאים גם לבת גלים, אז לכן, אבל יכול להיות. זה מקריאת חיים? אוקיי. אז נתקן את זה בהזדמנות. טוב, תראו, אז בעצם מי היה פה? מי זה החבורה הזאת? חבורה של כ-20 צעירים.
במקום אחד קראתי 17, במקום אחד קראתי 20, בערך 20, הקבוצה הראשונה, שהם בני 18 עד 20, ילדים. שמחים ועליזים, ללא דאגות, ללא שום מחויבות, לא היו להם משפחות, לא היו להם הורים שהיו צריכים לדאוג, לא ילדים, לא בני זוג, כלום. בר בשטח, חבר'ה נחמדים ונלהבים, ושמחים ועליזים. וגם בגיל הזה ההורמונים משתוללים, ואני מניח שהיו גם כל מיני סיפורים שהם עשו עוד כל מיני דברים. אבל לא סתם. הם היו אידיאליסטים. הם באו לפה בשם אידיאל מאוד מאוד גדול של ציונות, ושל, אם נוסיף לזה גם את המרכיב הסוציאליסטי, של הקמת חברה חדשה, והם אפילו התיימרו להגיד אדם חדש. אני לא יכול לשכוח באחת משיחות הקיבוץ, שהייתי עוד די צעיר, את... מירס, האימא, חנה, זהו, ברח לי שם. חנה מירס, אני לא יכול לשכוח את זה, אומרת, רצינו להקים אדם חדש, ובזה נכשלנו. את המשפט הזה, אני זוכר כל הזמן. לא העניין כל כך כמו של הכישלון, אלא דווקא הקטע הזה של באמת האמינו שאפשר ליצור אדם חדש. הם היו אידיאליסטים אמיתיים, עד הסוף. והם עזבו את ההורים, ורק אחר כך הם מודים בשלבים יותר מאוחרים שבאיזשהו שלב הם גם התגעגעו הביתה. הם בקושי מעיזים להגיד את זה כי אנחנו גיבורים וכאלה. אוקיי, אז כמו שראינו היה מה לאכול. לפי הסיפורים, אני עוד לא מצאתי את המקום הזה אבל אני מבטיח להמשיך לחפש. לפי הסיפורים היה שם עץ אלון ענק. כנראה היה מאוד מפורסם שאפילו איזה צייר הולנדי או איפשהו, לוי כותב על זה שם באיזה מקום, הגיע למקום וישב איתם איזה תקופה כדי לצייר את העץ הזה. היה שם מנזר, כן, תחשבו פחות או יותר על האזור של רמב״ם היום בערך, ליד, איפשהו שם. איפה בדיוק אני לא יודע, אבל ממש קרוב לים. לא, היה את החול של שפת הים. עכשיו, היה שם, האזור הזה נקרא מחנה הקיבוצים. זה לא היה רק עין המפרץ, היו שם כמה קיבוצים. מעברות, גבעת חיים, מרחביה. אנחנו בעצם קיבלנו את הצריפים ממרחביה. איתן גורן פעם סיפר לי שקיבלנו ממעברות איזשהו מחסן. ביררתי במעברות אם הם זוכרים, אז אמרו שלא. אבל זה היה אזור של כמה קיבוצים, והשטח שלנו, של עין המפרץ, אז היו בו כמה אוהלים קרועים, מחוררים כאלה, וגם כמה צריפים מאוד ישנים ודי זרוקים, וכמובן פרטיות לא הייתה שם בכלל, אבל מי היה צריך פרטיות בתקופה הזאת, ועוד חבר'ה שכולם היו בערך בני אותו הגיל, וצעירים ושמחים. מה היה לאכול? בארץ היה רעב, או כמעט רעב. אנשים, היה מעט מאוד לאכול. אני זוכר סיפורים של דודה שלי, שהם הגיעו לפה, היא ובעלה, עם שני תאומים בשנת 26, והיא סיפרה שבעצם לא היה מה לאכול. ואת מעט האוכל שהם הצליחו להשיג, הם נתנו לילדים. והסיפור הזה, לא רק שהוא מלווה אותי, אלא הוא ילווה אחר כך גם את הקיבוץ, כשנדבר על הנושא של האוכל בשלב יותר מאוחר. עכשיו, לפי הסיפורים של צ'יפקה, ארוחת הבוקר כללה צנון, לחם ותה, ויותר מאוחר נוספה לה חצי ביצה, ולצהריים הם הכינו קציצות מטוגנות בשמן. עכשיו, לא היה להם בדיוק ממה לעשות הקציצות, אז הם הכניסו כל מיני דברים שהיו, שאריות של לחם, עשבים, קצת צימוקים, או קצת ביצה, מה שהיה. ועשו מזה, מהעיסה הזאת, עשו קציצות, ואת זה אכלו. לא היינו מצטרפים לבית מלון כזה, נכון? היום.
לפי פנדלמן, יום הכלכלה לאדם היה 2-3 גרוש, והוא כותב שם באיזה מקום שאם רק היינו מעיזים לחרוג מזה בחצי גרוש, היינו, מצבנו היה על הפנים, כי לא היינו יכולים לגמור את החודש. זאת אומרת, הכל היה במשורה, בקמיצות אפילו אפשר להגיד. עכשיו, מה עשינו במשך היום? תחשבו לרגע שוב על מקום כזה שבאים, יש רק קצת עבודה, לא לכולם אפילו, ומי ש... כל היתר, במקום לטפס על הקירות, אז מי שהתמזל מזלו, הלך לעבוד. הרבה הסתובבו באזור, כי לא היה יותר מדי מה לעשות. או שהיה בחורף היה גשם, או שבקיץ היה חום אימים, זה לא רחוק מאיתנו. והם קצת הסתובבו, קצת עבודות ניקיון, קצת סדר במחנה, קצת הכנת אוכל, אבל כמה אפשר לעבוד בזה? שעה, שעתיים ביום. היתר מסתובבים, ואז הם התחילו, הם מספרים שהם התחילו פשוט לעבוד אחד על השני, להמציא, לספר כל מיני צ'יזבטים, ויעלם ככה נחמד. עכשיו, באוהלים האלה אי אפשר היה ממש לחיות, כי או שהיה חם מדי או שהיה קר מדי, אז מה בעצם הם עשו? הם פחות או יותר כל ערב, כולם הלכו, או אפילו מהצהריים, כולם הלכו לצריף חדר האוכל, שגם כן היה מט ליפול, והם ניסו כמה פעמים להפיל אותו כדי לקבל פיצויים מהמוסדות המיישבים, ולא הצליחו. הוא לא רצה ליפול, הצריף הזה. והם אפילו מספרים שהם יום אחד הפילו בטעות פתיליה או איזשהו משהו עם אש, איזה פרימוס או משהו כזה, הפילו אותו, אבל כשהם חזרו, אז לא הצריף נשרף, אלא הפרימוס פשוט נכבה. ומתי זה נהרס? יום אחד הייתה סערה בים, הם כולם הלכו לראות את הסערה ואת הגלים הגבוהים, וכשהם הסתובבו אחורה, אז הם ראו שהצריף נפל, ואיתו גם עפו כל הדברים שלהם, וכל האוהלים ועוד צריפים. זאת אומרת, היה שם בלגן שלם, אבל לפחות הצריף. הצליחו להרוס את הצריף. אבל לפני זה הוא שימש מקום מפגש קבוע. הם היו שם כל הזמן. הם היו, תחשבו לרגע, אנחנו חווים את זה עכשיו, לא רחוק מאיפה שאנחנו גרים, המוסדניקים, פחות או יותר בסיום י"ב או לפני סיום י"ב בחופש, הם באים וכולם פה באחד החדרים שם בלורדים, ויש להם שם איזה מין זולה כזאת, והם יושבים שם ומדברים עד השעות הקטנות של הלילה. וזה פחות או יותר מה שהם עשו. היו מתכנסים כל ערב או כל יום אחר הצהריים באותו חדר אוכל, יושבים, מדברים, שמחים, שרים, מספרים סיפורים, וכל יומיים שלושה בערך הייתה שיחת קיבוץ. כי היו נושאים מאוד כבדים, אידיאולוגיה ופוליטיקה, והם דיברו על עצמם, ועל כל מיני דברים שמטרידים אותם, והיו צריכים לבחור פה ולבחור שם. באחת משיחות הקיבוץ הראשונות, אולי בשיחה הראשונה אפילו, שני חברים קמו ומבקשים שתהיה הקצבה לעישון. שני מעשנים היו, החליטו שכל אחת יקבל 10 סיגריות. בתקופה הראשונה עוד הייתה עבודה, אבל העבודה הייתה נורא קשה. ותחשבו, זה אנשים שבאו מעיירות במזרח אירופה, מפולין, לא היו רגילים לעבודה קשה. וגם בהכשרה, תראו תמונות שלהם מהכשרה כשהם מלובשים, הם לא עבדו מאוד קשה שם. ופה הייתה עבודה מאוד מאוד קשה. והם כולם כמובן היו שכירים, לקיבוץ עוד לא היה מפעל ועוד לא היו ענפים, אז הם כולם יצאו לעבוד לאיפה שהיה, איפה שהייתה עבודה. מה שאני, ברשימה שאני ראיתי, אז ייבשנו ביצות, סללנו כבישים, השתתפנו בבניית הנמל, בהתחלה הנמל הישן ואחר כך הנמל החדש. חלק מהבחורות היו עוזרות בית אצל משפחות בכרמל, והם מספרים שכל דבר שמישהו שמע שיש עבודה, הם ישר רצו לשם. למשל, בתחילת התקופה כשהם הקימו את קבוצת הבניין, או אפילו עוד בשלב שלפני זה, הם הרי לא ידעו כלום. והיה להם מושג ירוק של איך בונים בית.
הם הלכו, ומישהו, הם שמע שמחפשים תפסנים, נגיד. הם הלכו לאיזה קבוצת בניין ערבית, וככה גיששו במין שאלות, שאלות כאלה של מעניין אותם, והם סקרנים, והם פה ושם, ואיך אתה עושה את זה, ומה אתה שם פה, ומה אתה שם זה, ואחרי שעה של שיחה כזאת, הם הלכו לאותו, לאותו מי שחיפש תפסן, נגיד, ואמרו, אנחנו יודעים איך לעשות את זה. וככה זה התקדם כל הזמן, הם לא ידעו כלום, אבל הם כל הזמן אמרו, אנחנו יודעים, וקיבלו אותם לכל מיני עבודות, ולאט לאט הם באמת למדו. ובסוף קבוצת הבניין שהוקמה הייתה קבוצת בניין מעולה, שעשתה הרבה דברים. נכון שבפיליטונים הם כותבים שאנחנו מציעים לכם ברחוב החלוץ ליד בית מסוים וברחוב מסוים בקריאת חיים, אנחנו מציעים לכם לא לעבור שם. זה הבית של הבתים שאנחנו בנינו, תיזהרו. אבל זה כמובן בצחוק, הם היו, בסופו של דבר הם היו אנשי מקצוע טובים, בהחלט. אז נסכם רק את הקטע הזה, המגורים היו על הפנים, כמעט רעב וקצת האוכל שהיה לא היה משובח, העבודה הייתה מאוד קשה, ורוב האב, זה דבר שלא ציינתי בכלל, אבל הם חלו, הם היו כל הזמן חולים. כל הדיזנטריה והטיפוס, כל המחלות האלה, והאנטיביוטיקה לא הייתה אז, ופשוט המון היו חולים, והם מספרים סיפורים על זה שרואים מישהו הולך, מישהו הולך מהשטח של הקיבוץ עם עיתון, אז הבינו שהוא הולך לבית חולים. הוא הולך כדי שיהיה לו מה לקרוא בשבוע שהוא יהיה שם, או משהו כזה. הם היו המון המון חולים, וזה חלק ככה שכאילו עוברים עליו לסדר היום, אבל השפיע מאוד על כל תנאי החיים. יש עוד נקודה אחת שהיא חשובה, כי מעבר לכל הדברים האלה, הם בעצם, אפשר להסתכל על הקבוצה הראשונה כקבוצת חלוץ, פלוגת חלוץ. הגרעין שהיה בפולין היה גרעין מאוד גדול. הוא אפילו היה גרעין כל כך גדול שהוא התפצל, ולכן בנוסף לגרעין, מה שנקרא גליציה, גליציה ג' היה גרעין מקביל, שזה אותה חבר'ה שהיו שייכים לגרעין, אבל היו יותר מדי, לא ניכנס כרגע איך הם בדיוק הפרידו בין הגרעינים, זה לא כזה חשוב. אבל בעצם הם ראו את עצמם כגרעין אחד גדול, ומי שהגיע לפה זה קבוצת חלוץ. ולאט לאט התחילו להגיע עוד כל מיני חברים מהגרעין הזה וגם מגרעינים אחרים, ובמהלך השנה הראשונה הגיעו לפה בערך, יחד איתם, בערך 100 חברים, מתוכם בערך 30 עזבו, שלא הצליחו, או שהשיטה לא התאימה להם, או החברים לא התאימו להם, או תנאי החיים לא התאימו להם, פשוט עזבו, והם נשארו בערך 70, ואם נזכור שבתחילת השנה הם היו 20 בערך, בסוף השנה הם כבר היו בערך 70, זה גידול די יפה, בסופו של דבר. ואז, אחרי בערך 9 חודשים, באוקטובר 1930, היה הספר הלבן של פספיל, ובעקבותיו בעצם, טוב, תכף ניכנס לעוד רגע, מה שאני רק יכול להגיד, שאם המטוטלת הייתה בכיוון של האופוריה בתחילת, בתקופה הראשונה, אז אפשר להגיד שהיא זזה לגמרי לצד השני לתקופה של משבר קשה וייאוש קשה, שתכף נרחיב קצת. אז כמו שאמרתי, באוקטובר 1930 היה הספר הלבן של פספיל, שבעקבותיו נפסקת העלייה, מתחיל חוסר בעבודה, ואז פחות או יותר בתקופה הזאת הם התחילו לגלות שיש פה משהו שנראה לא לגמרי בסדר בוויכוחים שהיו להם. הם התווכחו המון, אידיאולוגיה, וככה צריך, ופתרון כזה, ופתרון כזה, והם התחילו להרגיש שיש פה איזושהי קבוצה שמאוד לוחצת לכיוון של הפתרון, של פתרון היהדות במסגרת המהפכה הקומוניסטית העולמית. ולמה הקומוניסטים? כי הם היו תחת הפרקציה, זה נקרא, נכון? פרקציה.
שזה הייתה בעצם המפלגה הקומוניסטית באותה תקופה שהייתה לא לגלית, ושהם בעצם מקבלים את ההנחיות שלהם משם, והם, קבוצה קטנה של חברים, חשבו שכדי לפתור את הבעיה הזאת הם פשוט יקומו ויעזבו את הקיבוץ, ואז הקיבוץ יתפרק, ואחרי שהקיבוץ יתפרק וכל החבר'ה האלה יעזבו, הם יחזרו לאיזשהו קיבוץ אחר וימשיכו להיות קיבוצניקים, אבל לא בעין המפרץ. הם הזמינו את מאיר יערי לשיחה, והם מתארים את השיחה הזאת על שפת הים, הם הסתובבו ואחר כך התיישבו באיזשהו מקום על שפת הים, שיחה שנמשכה כמה שעות, והוא שכנע אותם לא לעזוב את הקיבוץ, לא לפרק את הקיבוץ, אלא לנסות לשכנע כמה שיותר חברים שהקיבוץ צריך להמשיך להתקיים. והם עשו את זה, ובשלב שהם הרגישו שיש להם כבר רוב, הם הביאו את הנושא הזה לשיחת קיבוץ. זה היה מאוד קשה, שיחה טראומטית, בבית העולים, שם היה איזשהו בית נטוש, הצריף כבר כנראה לא היה, הצריף חדר האוכל, כי הוא נהרס, אתם זוכרים בסערה. הם נכנסו שם לאיזה בית, עשו שם את שיחת הקיבוץ, ובסופה הם הצביעו, היה להם שם איזה תירוץ, כי מי שלא שילם את השקל להסתדרות הציוני, לקונגרס הציוני, זה היה סתם תירוץ, ובסופה הם הצביעו על לסלק 18 חברים שידעו בדיוק שהם האשמים העיקריים, זאת הקבוצה, והיה להם רוב. היה רוב, וה-18 האלה הוצאו מהקיבוץ. זה לא היה כל כך פשוט, הם ערערו והלכו איתם לוועד הפועל, וועד הפועל אישר מחדש את החלטת הקיבוץ, אבל הם לא עזבו מיד, וזה הפריע, גם מספרים על התקופה שלקח איזה כמה שבועות עד שהם עזבו, או אולי אפילו יותר. הייתה פה אווירה מאוד מאוד קשה, והם מספרים, זה היו החברים הכי טובים שלהם. תחשבו על קבוצה מהמוסד, שחצי חותרים תחת הקבוצה הזאת. היו החברים הכי הכי טובים שלהם, ולפי סיפורים גם היו אפילו שם זוגות. וזה פשוט נחתך באבחת גרזן, וה-18 האלה הוצאו מהקיבוץ, ובעקבותיהם הלכו עוד 15, ומתוך ה-70 שהיו, נשארו בערך 40. ובעצם הם היו צריכים, אפשר להגיד, להתחיל את הכל מהתחלה, מבחינה רגשית בטוח. הייתה טראומה נוראית, נוראית. זה משבר שלפי דעתי כמעט הביא להתרסקות של הקיבוץ, ואם לא היו שם, לא הייתה איזו מנהיגות חזקה ונחושה ומאמינה ושלא מוותרת, לא היינו פה היום, לפי דעתי. זה היה משבר שיהיה פשוט לרסק את הקיבוץ. אני נזהר, היו כאלה שהיו באמת יותר בולטים. כן, דומיננטים, היו כאלה שהיו יותר שקטים, אני יודע, אבל... השאלה היא לא נכונה, כשאתה בנהל זמן מתבקר, את חושבת במושגי של המוח שלך, על תקופה שאני לא מכירה, השאלה היא לא נכונה. תחשבי, לא. קיבלתי נון בשאלה. אוקיי. אני לא יכול לענות על זה פשוט. אני לא יכול לענות על זה פשוט. כן, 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 ודאי, ודאי. הם בחרו ממלאי תפקידים, ואז ממלאי תפקידים, למשל מזכיר, או יושב ראש שיחה התחלף בערך כל חודש או כל חודשיים, או שהם נבחרו לשלושה חודשים, ואחר כך אני קורא באיזשהו מקום שהוא בא וביקש לשחרר אותו מהתפקיד, כי אין לו יותר כוח. אז דברים כאלה היו שם כל הזמן, בטח בעיקר בתקופה של בת גלים, בקריאת חיים הדברים כבר היו יותר מסודרים, כבר בחרו ועדות, וזה בתקופה של בת גלים, כל נושא הביאו לשיחה, בכלל לא היו ועדות שטיפלו, הייתה ועדת פטפון, כן, הייתה ועדת פטפון, היה להם פטפון, שגם עם זה יש סיפור נחמד. אז כמו שאמרנו, בעצם מה הייתה הבעיה?
לא ניכנס כרגע לכל העניין ההיסטורי, אבל יש שתי גישות, נגיד זה בגדול, גישה אחת שטענה שפתרון, זה הגישה של מרקס, שפתרון הבעיה היהודית ייפטר במסגרת המהפכה הקומוניסטית, לא יהיו יותר מעמדות, לא יהיו יותר זהויות לאומיות וכן הלאה, וככה תיפטר גם הבעיה היהודית. והמשמעות הדי מעשית של זה, זה התבוללות בעצם. ולעומת זה, הצד השני של הציונות והציונות המדינית והמעשית, לא ניכנס לזה, אבל החברים שלנו, וטוב שכך, האמינו בגישה השנייה, אבל המחתרת הקומוניסטית, הם בעצם רצו לפרק את הקיבוץ, כי הציונות פוגעת במהפכה הקומוניסטית העולמית. זה בעצם, על זה היה הוויכוח. ואז כשהתווכחו אידיאולוגיה, ויש לנו דוגמאות מהפילוגים של הקיבוצים, האידיאולוגיה פירקה קיבוצים, ממש עד כדי כך. טוב, אנחנו מתקדמים, עכשיו היה צריך לשקם, נעבור על זה יותר מהר, היה צריך להתאושש מנטלית, זירוז הקליטה של חברים מהגרעין בחול ועוד אחרים, הם התחילו להקים ענפים, וגם אלון הקיבוץ כאיזשהו מסר שינה את שמו, אני לא זוכר מה היה השם הקודם שלו, אבל הוא התחיל לקרוא לעצמו מחדש. כאילו מתחילים מחדש. ב-1931, בתשיעי לשמיני... היה לקבוצה הזאת שם אז? איך הם קראו לעצמם? זה היה נחשב גרעין עלייה ג' גליציה. בסדר? כי בגליציה היו עוד גרעינים. בתשיעי לשמיני 1931 נולד הבן הבכור ושיחת הקיבוץ קובעת את שמו איתן. עכשיו לוי מספר שהם בעצם הביאו לשיחה שני דברים, אחד את עיקרון הבחירה ושתיים את השם. אז עיקרון הבחירה היה לפי האלף בית. זאת אומרת אנחנו נתחיל באלף ונתקדם. ואז הוא אומר אם זה אלף אז איתן. ואז מישהו קם ואמר אם זה א', אז יש עוד אפשרות, וההצעה הייתה על אורי. ואז היו שני שמות, איתן ואורי, ואיתן זכה ברוב גדול, ושיחת הקיבוץ אמרה שלוש פעמים הידד, וזהו, ויש שם לבן הראשון של עין המפרץ. מה שהוא כותב לוי אחר כך, שפחות או יותר ההתקדמות לפי א' ב' נפסקה אחרי השם הראשון. זאת אומרת, לא המשיכו. אז יכול להיות שטובל זה עוד שייך... לא. והשני בתו. באמצע. אוקיי, אז אחר כך אמנון ששוב חזר לאלף ואז ניצה באמצע. בסדר, אוקיי. 100%. אני מוכן לקבל את ההסבר. מוחה, בוא. עכשיו, כשאיתן נולד הם עשו נשף מאוד גדול. הייתה התרגשות עצומה, ואז הם כתבו שיר שאנחנו כולנו מכירים אותו. אתם מכירים את השיר, מכירים את המנגינה, אז אני רק אתן את הצליל ואני אוביל אתכם. הוא בצריב בוכה ילד, צומחות לו שיניים, גלמוד הוא בכל הקיבוץ, חברים לא אחים. עוד פעם בית. נכון, מפה עוברים לפזמון, זה שתי שורות לפזמון, אבל זה לפזמון. בת גלים שכונת זוגות, מלך לעזאזל, תוצרתך דלה מאוד, רק פעם ביובל. בית השני. ברוך בואך הילד חמד, נאום הסדרן. עוד פועל נוסף לרשימה, פועל מצוין. פזמון. בת גלים שכונת זוגות, מלאך עזאזל, תוצאותך דלה מאוד, רק פעם ביובל. בראבו לאיתן. כן, אז הנה עוד זוכרים לשיר, יפה. תודה מוחה, ואחר כך יותר מאוחר אז גם יהודית מס הררי זיכרונה לברכה כתבה גם כן עוד איזשהו שיר
שהיא מתייחסת לאותה שיחת קיבוץ מפורסמת. זה היה הרבה שנים אחר כך. ואנחנו עוברים בעצם לצד השני והקשה מהאופוריה. ביוני 1932 הלך לעולמו שלמה איסלר, שהוא היה מהמנהיגים של הקבוצה המייסדת של הקיבוץ. אני קראתי עליו דברים מאוד מאוד טובים, ככה היה ממש ממש מהאנשים החשובים והמובילים. והוא נפטר בגיל 24 מטיפוס המעיים. והם מספרים שזה היה משהו מאוד מאוד קצר, תוך זמן מאוד קצר חלה, ואחרי זמן מאוד קצר נפטר, והם היו בטראומה נוראית. הם לא היו מוכנים. בכלל, מי חשב שאנשים כל כך צעירים בגיל הזה, מישהו ילך לעולמו בכלל? זה בכלל לא היה משהו שהיה בתודעה. וזה פתאום נחת עליהם. אבל מה שהם כותבים זה שמעבר לאבל ומעבר למה שכתוב פה, שהרגשנו לפתע שאנו בית, שירה לנו אסון ושיש לטפח את הבית ולשמור עליו, הם מציינים את החיבור הזה בין הולדת הבן הראשון לפטירת החבר הראשון. והם אומרים, החיבור הזה פתאום הבנו שליחד שלנו יש משמעות מאוד עמוקה. זה לא סתם איזשהו יחד של יאללה בואו נהיה קצת ביחד ונעשה כיף או איזה הולכים לאיזה מסיבה לרקוד. אנחנו ביחד עם כל העצב ועם כל השמחה, אנחנו נתגבר על הכל ביחד. ויותר מאחד ציין את באמת את המשמעות העמוקה של החיבור הזה. האמת שאני רק לפני איזה זמן לא רב נודע לי שהוא קבור בחיפה, לא ידעתי, אומנה סיפרה לי, ואחר כך שאלתי את שוש, אז אנחנו נקפוץ לשם, נצלם את זה, נוסיף את זה, מצולם, מצוין, אז יש. טוב, ניגע בקצרה בנקודה הזאת, כי היא נקודה מאוד חשובה, רעיון הקיבוץ העירוני. יש איזה מיתוס שכאילו באו עם הרעיון הזה מחול, אז יכול להיות שהיו דיבורים, אבל בעצם הוא לא היה רעיון מרכזי בתחילת הדרך. זה היה רעיון מעניין כמו עוד רבים, וזה התגבש אצלם בגלל כמה סיבות. קודם כל הם היו שכירים והם עבדו עם הפועלים בכל מיני באזור חיפה ובייבוש הביצות וכן הלאה וכן הלאה, והם ראו שהם מצליחים להשפיע עליהם מבחינה פוליטית. ואז הם אמרו, רגע, אם אנחנו נהיה קיבוץ עירוני, נוכל להמשיך ולהשפיע עליהם פוליטית. וזו הייתה נקודה אחת. הנקודה השנייה הייתה התחושה של החלוציות. היו דיבורים בקיבוץ המאוחד על הרעיון הזה של קיבוץ עירוני, והם רצו להיות הראשונים שמגשימים את זה. והדבר השלישי, הם פתאום גילו שאין כל כך איפה להתיישב התיישבות חקלאית. האדמות שהם פנטזו עליהם תפוסות. קורדני תפוס. במזרחה לקורדני אמורה לקום עיר המפרץ. האמת שלא ידעתי איפה היא בדיוק עד שגדעון סיפר לי אתמול בארוחת צהריים ושיש שם אפילו עוד איזה שני בתים שנשארו שם לא רחוק מיפק, באזור שם. אבל הרעיון הזה הלך והתגבש, עד שב-1933 הוא הפך להיות רעיון מאוד מגובש, ואז הם אמרו, אם לא יכולה להיות התיישבות חקלאית, אז בואו נלך על קיבוץ עירוני, והם קיבלו שטח בקריית חיים, ושלחו לשם פלוגת חלוץ באוגוסט 33. זה תמונה ראשונים בקריה, וברגע שהם הבינו שאוקיי, זה המקום שלנו, אז הם התחילו לבנות. דרך אגב, התברר להם אחרי כמה חודשים שטעו במקום, והמקום שנתנו להם בעצם מיועד לקריית מוצקין. ואז העבירו אותם מערבה
לאזור של איפה שבניין השומר הצעיר של קריית חיים היום. מה? חובי. היה בהתחלה כשהם היו מדברים על זה שהיה רחובות א' ב', כנראה באזור פסי הרכבת, משהו כזה. ואז הם התחילו להקים מפעלי מלאכה וענפי משק עזר. כלומר, מה זה רעיון של קיבוץ עירוני? אנחנו נהיה משק אוטרקי וגם נקים מפעלים שיכולים לעזור לנו להרוויח כסף ונמכור החוצה, ויהיה לנו משק עזר, וגם נשפיע פוליטית וכן הלאה וכן הלאה. ואז הם התחילו להקים הרבה מאוד מפעלי מלאכה, ענפי משק עזר, רפת, לול, מסגריה, מחלבה, חלק התחילו כבר בבת גלים, מחלבה, נגריה, מאפייה, נושא של ההובלה שקם ארגון הקיבוצים, פיתוח קבוצת הבניין, משתלה וגן ירק, ואת כל זה הם הקימו באזור הקטנצ'יק הזה בקריית חיים, הם נעזרו גם בכמה קיבוצים בסביבה. ואז התחלף הנציב העליון, וב-1935 הייתה השנה של פרוספריטי בארץ. בכל הפרמטרים פתאום הייתה עלייה מאוד גדולה, ופתאום היה הרבה מאוד כסף וגידול דמוגרפי, ובסוף 1936 למעלה מ-100 חברים ו-18 ילדים. אבל באמצע 36 הפרוספריטי נמשך זמן די קצר, ובאמצע 36 התחילו המרד הערבי, מי שזוכר, והתחילו הפרעות, פרעות תרצב תרצה, נכון? 36 עד 39, והתחיל שפל כלכלי. זאת אומרת, הפרוספריטי נמשך שנה, שנה וחצי בערך, לא יותר, והתחילו הרבה בעיות, ואז פתאום הבינו שאולי, וכל הזמן זה ישב להם בראש, אני מודה לאמציה שהוא חידד מאוד את הנקודה הזאת, הם לא הפסיקו לחשוב על ההתיישבות חקלאית. כל הזמן היה להם בראש התיישבות חקלאית, גם כשהם הלכו עם הרעיון של הקיבוץ העירוני. ובשלב הזה, אחרי בערך, באמצע 36 בערך, הם פתאום התחילו להבין שלא כיף כזה גדול במרכז שם. הם התחילו להרגיש חנוקים על ידי קריית מוצקין וקריית ביאליק, ושהם כבר לא מצליחים לעשות את כל מה שהם רוצים, ואז חזר רעיון ההתיישבות החקלאית לקדמת הבמה, והם אמנם הקימו את ענפי הפלחה, הצאן והשפניה, יש לזה סיפורים, אבל לא ניכנס לזה. הגישה הייתה שלא להקים יותר ענפים חדשים, ואז ב-37 התקבלה הכרעה שבכל זאת הולכים על התיישבות חקלאית בצפון המפרץ. צפון המפרץ, בעצם יוסף וייץ, שהיה עמד בראש הקרן הקיימת לישראל, עשה פה סיור והגיע למסקנה שאין סיכוי בכלל שתקום פה התיישבות חקלאית. הרמת המליחות היא משהו ברמה של ים המלח, ותשכחו בכלל מכל הדברים האלה. אני מקצר פשוט. ואז במרץ 1938 הם הלכו לעזור לחניתה, עלייה לחומה ומגדל, והם מספרים אחר כך שהעלייה הזאת לחניתה עשתה להם מאוד טוב, כי זה היה מבחינתם חזרה גנרלית, הם הבינו בדיוק מה צריך להביא, איך צריך לעשות וכן הלאה, ועוד היו צריכים עוד הרבה מאוד דברים לסדר ולקבל עוד את כל האישורים מהמוסדות המיישבים. בסופו של תהליך זה התקבל. יש מיתוס בעין המפרץ שבשלב, כל מיני שלבים, החליטו על עצירת הילודה. אני לא מצאתי לזה סימוכין, מצאתי כן שוועדת חינוך הביאה את הנושא לשיחת קיבוץ לקראת העלייה לקרקע. אמרו, לא יהיו לנו אמצעים ותשתיות מתאימות לגדל ילדים, והחברים צריכים פשוט להפסיק לעשות ילדים. לפי מה שאני קראתי, שיחת הקיבוץ החליטה שלא להחליט. זאת אומרת, זה לא כאילו שיחת קיבוץ החליטה והחברים התיישרו, לא, החליטו שלא להחליט ומשאירים את זה להחלטה של החברים, וכל אחד עשה מה שהוא מבין.
את התוצאות של מה שכל אחד עשה, אתם מכירים יותר טוב ממני. ואז ב... זה קבוצת זי? שנולדו ב-39 בערך, כן. אורי, הרימון הראשונים גם היו 39, נכון? לא, זה כבר הצורת מלחמת העולם. אה, זה כבר מלחמת העולם. אז הרימון זה 40 בערך? 40-41. אוקיי, אז תראו, יום העלייה לקרקע, בתיה? איפה בתיה? בואי. כן, חשבתי להביא את סרט עלייה, זה נראה בהזדמנות אחרת. אנחנו מתקרבים לסיום. תראה בכמה מילים את הסיפור של העלייה. סיפור יום העלייה, לוי צור. הגיע היום המיוחד והקיבוץ מוכן לו. הוא מונה 130 חבר וחברה, 30 ילדים. וכבודה לא מבוטלת. 30 ראש בקר, 1,000 עופות, 200 ראשי צאן, 40 כוורות, 3 טרקטורים, קומביין וכלים חקלאיים שונים. ההון העצמי מגיע ל-7,500 לירות ישראליות, שכר מינימום, לא? פרי העבודה והצבירה השיתופית. עם דמדומי השחר נעה השיירה על הכביש חיפה עכו ופניה צפונה אל מול עכו הערבית. בשיירה עשרות מכוניות ובהן אדם רב ומסעיות תאונות חומרים. מלווה בכוחות ביטחון היא נעה לאיתה וכעבור שעה מגיעה אל השטח המיועד להקמת הנקודה. היישוב החדש מוקם תוך 6 שעות, בשעה 6 בבוקר החלה המלאכה. 700 איש לוקחים חלק בה, חברים מהקיבוצים השכנים, מתנדבים מהקריה ומחיפה. אפילו מכפר חסידים בא איש בעל זקן שיבה החצוי לצדדים. בדבקות רבה שופכו את החצץ לבין קירות העץ. רואים אותו בסרט. בין הבאים מסקין, חבר הבימה. הוא שולח ידיו בחריצות במלאכת הבנייה. בשעה 10 מתנוסס כבר המגדל והחומה מוכנה. ממשיכים במתיחת התיל של גדר הביטחון והיא מסתיימת בשעה 12 בצהריים. המלאכה העיקרית באה לקיצה. כל הציבור העצום והנפלא הזה מתכנס סביב שולחנות ערופים שהוכנו מבעוד מועד בידי חברותינו הנרגשות, ומקשיב לדברי הרצפלד הנפלאים הנלהבים ולזמרתו, ועובר חיש לריקוד הורה סוער. יום מופלא של התרוממות רוח, התרגשות ומאמץ ללא גבול. יום של התגלות עילאית כדברי האורחים. זהו סיכומו של אותו 25 באוגוסט הבלתי נשכח. הכל היה במקומו, מוכן עד לפרט הקטן ביותר. איש לא היה מיותר ודבר לא חסר. כן, זה באמת היה מאוד מאוד מרגש. אני פוסח על כמה דברים והולך לעוד נקודה אחת. התבססות, זה בעצם משלים, שני הדברים האלה משלימים את הסיפור. קראתי לזה אתגרי היום השני של המהפכה, כי זה כאילו חוכמה מאוד קטנה כאילו, לארגן מבצע. למבצע כולם מוכנים להתגייס, כל אחד תורם מה שהוא תורם, ונהדר ועל הכיפה. אבל אחר כך, יום אחרי, צריך להתחיל, מתחילה שגרה. צריך להתחיל לחיות, וזה האומץ האמיתי, זאת הגבורה האמיתית, וזה הקושי הכי גדול, זה מתחיל להיות משעמם, ובעצם הם היו צריכים להתמודד עם המון המון דברים. קודם כל, הביצה היה צריך להמשיך לייבש אותה, הביצה יובשה רק עד לדקל, כל מה שממזרח עוד הייתה ביצה.
אחר כך שמירה והבטחה, היו פה פדיונים שהסתובבו פה, או לא קראו להם פדיונים, אבל לא חשוב, היו פה כל מיני ערבים שהסתובבו פה, והיו אפילו אירועי ירי לפי מה שהם מספרים. היה מחסור במים, אתם יודעים שאת המים הביאו לפה במיכליות מקריית חיים. לקח איזה שנתיים, שלוש, נכון אמציה? עד שהבאר הראשונה עם ה... של מים, מי שתייה שאפשר היה לשתות. אספקה, גם את זה, זה לא שפה שני מטר יש מרכז מסחרי ופשוט קופצים או מרימים טלפון לאיזה ספק והוא מגיע. הכל היה מאוד קשה. שוב, הם היו הרבה חולים, וגם הם התמודדו עם איזושהי בעיה שהקיבוץ היה מפוצל. יש חצי, או רוב הקיבוץ בקריית חיים, וחלק מהקיבוץ פה, איזה 30 איש בערך פה. הייתה תורנות, היו החלפות. גם הייתה תורנות, הם גם הייתה תורנות מאולצת, כי הם היו חולים, היה צריך להחליף אותם. וגם המזכיר היה הוגדר כמזכיר נודד. הוא היה, בא נגיד מנהל שיחת קיבוץ בקריית חיים, ואז בא לפה ומספר להם על ה... על המקום, על השיחה, ואם הם היו מאשרים אותה, או מאשרים את אותה החלטה, אז הייתה הופכת, זה היה נכנס לפרוטוקול כהחלטה של שיחת קיבוץ. זה לא היה פשוט. רק עוד משפט, יודעים למה גני אקו? מישהו יודע, זוכר? למה קראו למקום הזה גני אקו? מה? הגנים הבאיים. הם, מונג'ו כותב, שבדמיוננו העברנו לביצה את הגנים הבאיים כי רצינו שיהיה פה גן פורח, ולכן המקום הזה קיבל את הכינוי גני אקו, וזה הפך להיות השם שאין המפרץ עלו לגני אקו, לא לגנים הבאיים שזה לא רחוק מפה, אלא לפה לביצה שנקרא גני אקו. הדבר האחרון זה פינוי הילדים. כאילו כל הדברים האלה לא מספיקים, אז ב-1939, בספטמבר 1939, נכון, התחילה מלחמת העולם השנייה. אז בואו לא נשכח שכל האנשים שהיו פה, היו להם קרובים, היו להם משפחות באירופה, רובם בפולין. והם היו בפחד, במועקה אדירה. זה לא היה דבר של מה בכך, זה לא כאילו איזה משהו רחוק כזה שקורה ולא נוגע לנו משהו איפשהו בדרום אמריקה. זה נגע לכל אחד. ונוסף לזה, התחילו להפציץ פה. רצו להפציץ את הרפיינרים, אבל או בגלל הלונמם, או בגלל שהם לא זיהו נכון, או שהם פחדו, חלק מהפצצות נפלו באזורים של ליד הרפיינרים, וזה כבר קריית חיים. וממש התחילו לפחד, זה היה כבר ממש קרוב. ואז, באחרי שיחות מאוד קשות, הם החליטו להוציא את הילדים, גם על זה היה ויכוח, היו צריכים לקבל אישור מהתנועה וממועצת פועלי חיפה, אל תשאלו, שום דבר לא היה פשוט. והחליטו לפצל, להוציא מפה את הילדים, להרחיק אותם, ושני קיבוצים התנדבו לארח אותנו, ואז פיצלו את הילדים מ-0 עד 3, למזרה, ומשלוש עד שש למרחביה. והם היו שם בערך חצי שנה, משהו כזה, וההורים היו נוסעים פעם בשבוע או פעם בשבועיים. להורים זאת הייתה טראומה איומה, הילדים כנראה פחות, כנראה פחות התרגשו, לפחות לפי הסיפורים, אבל זאת הייתה טראומה מאוד קשה, ובעצם מה שהם אומרים שרק עם חזרת הילדים בסוף 1940, לכן סגרתי את המעגל בסוף 1940, ועם מעבר כל הקיבוץ מקריית חיים לפה, לגני אקו, רק אז הושלם בעצם המעגל הזה של ההתחלה, ואפשר להגיד שהגיעו אל המנוחה ואל הנחלה. זה הסיפור שלנו. בעיניי זה מילים מאוד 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 גדולות שמתאימות פה. זה ניצחון האמונה, המחויבות, ההתלהבות, המנהיגות, השכל הישר, ועל תנאים בלתי אפשריים. מי יכול לדמיין שבתנאים שתוארו פה אפשר להגיע למשהו בכלל? וזה לא מקרה שבשנים יותר מאוחרות, אותם ותיקים שראינו אותם, הם אמרו,
איך אפשר, איך אפשר להאמין שהגענו למה שהגענו? זה הסיפור של עידת הקיבוץ וצמיחתו על אף כל התלאות. אני רוצה להגיד כמה תודות. תודה לדליה, כי זה, כל הרעיון הזה נולד במסגרת צוות השמונים. הרבה מאוד חברים שסיפרתי להם פשוט עזרו במילה, ברעיון, בעידוד, ולכן גם אני מודה להם. נתתי למספר חברים לקרוא את זה כדי שזה יעזור לי לגבש את ה... גם מבחינת התוכן וגם מבחינת הצורה. תודה לגיורא על כל הנושא של העזרה בנושא התמונות, אגב אביב שותף לכל הנושא של התמונות. ואחרונה אחרונה חביבה, אבל מאוד מרכזית, זה שוש שיושבת פה ומגיע לה המון תודה על כל העזרה, כי בלעדיה זה פשוט לא היה קורה. היא הכניסה אותי לנבחי הארכיון, יש לנו ארכיון שהוא נכס ואנחנו צריכים לטפח אותו ולשמר אותו. וזהו, תודה רבה לכם. סרט העלייה לקו. זה היה מרתק, זה היה מרתק. תודה רבה, עוד פעם, נכון. חשבתי איך אפשר לעשות את זה, שזה יהיה מספיק מעניין. זה בכל זאת המון כרונולוגיה, עשית את זה מקסים. תודה רבה. אמציה מאוד רצה משהו לסגור את הפינה הזאת. אמציה, בוא. אני מזכירה לכם שמכאן אנחנו הולכים לבית הקברות, ובערב אל תשכחו לבוא לגורן, לשיר, ואולי לעשות עוד כמה דברים. משמונה עם פינוקים של יום הולדת, שמי כמו יונה מכינה לנו וחושבת עלינו. אז אחרי שנסיים פה, בואו ניפגש בבית הקברות. אל תשאירו אותנו לבד, יש המון פרחים. ראיתי לנכון להצטרף קודם כל לתודות. אני פריק של מי שמנסה ללמוד מן העבר אל העתיד, ואני חושב שצריך לפתוח קודם כל בתודות. זה נפלא שחבר לוקח על עצמו ומנסה ללמוד את העבר, ומנסה דרך העבר להעביר לנו תובנות אל היום ואל המחר. אני מאוד מקווה שבמסגרת הזאת גם נזכה לראות בכתובים את המחקר שעשה חברנו אורלי רוזנפלד במסגרת עבודתו לימודיו באוניברסיטה בחיפה, שקשור לאותה תקופה ולאותם נושאים. אורלי עשה עבודה מאוד יפה, מאוד גדולה, על כל הנושא של המחתרת הקומוניסטית ועל ההתחלה שלה בגליציה. זה מאוד מעניין לקרוא את זה, אני בכוונה לא נכנסתי למקום. בסדר, אני לא מפרט, אבל אני רק אומר, ולוואי ונזכה. אני רוצה בהזדמנות זאת להתחיל בתודה גם לחבר נעוריי וקבוצתי לאסה. אתם רואים שהוא עשה לי פרוטקציה, כי התמונה שלי היא תמונה זוגית, ולפחות רואים את החצי היפה של המשפחה, אז אני יצאתי טוב מצילומי הפנים, אז תודה לאסה. עכשיו אולי שתי מילים. אני רוצה לומר בשתי הערות את ההיסטוריה. אי אפשר לכתוב את ההיסטוריה מחדש, אבל אפשר לכתוב על ההיסטוריה מחדש, וכך נראים הדברים. בפרשת כי תצא שבה אנחנו מצויים, אומר משה להפתעתכם, 40 שנה, בעצם 39 שנה אחרי שהוא יצא ממצרים, משה אומר לעם ישראל, את המצרי לא תתעב כי גר היית בארצו. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות במרחק קצר מאוד של ההיסטוריה נקודות מבט שונות מאוד. וכך גם צריך להתייחס על העובדה שאנחנו מסתכלים היום 80 שנה אחורה ולא רק 40, ולכן אנחנו מסתכלים כל אחד במבט שלו. אנחנו משכפצים, כותבים, מרכיבים את הפאזל על פי רצונותינו.
שחלם לו, הנשאר לו החלום. מי שלחם לו, לא ישכח על מלאכם. מי שנשאר ער כל הלילה, עוד יראה אור יום. מי שהלך הוא לא ישוב עוד לעולם. מי שהבטיח לא הניח את חרבו. מי שקראו לו הוא צעד בראש כולם. מי שאהב לו, עוד צפויות לו אהבות רבות. מי שהלך הוא לא יאהב עוד לעולם. והרים עוד בוערים באש צריחות, ובין ארבעים עוד נושבת רוח ים. מי שחלם והתגשם לו החלום, מי שלחם עד ששמע קול מנצחים, מי שעבר את כל הלילה וראה אור יום. לא יניח שנשכח את ההולכים. מי שהבטיח בשנת ה-80 להקדיש את הפגישה הזאת לכלל החברים, ותיקים כצעירים, ילדים כהורים, שהיו שותפים למעשה הבנייה הגדול הזה שאנחנו חלק ממנו. אישית אני מפלל שבית העלמין שלנו ברבות הימים לא יהיה רק מפגש של כדרות, אלא יהיה גם מפגש של שיח וסיפורים, כי יש לחברים השוכבים כאן את מנוחתם הרבה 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 מאוד סיפורים מעשיות. שלנו לא מתחיל מהיום. זהו סיפור של קיבוץ, סיפור של מקום. זו תמיד אותה דרך שהיא כבר בת 80, וזה בעיקר סיפורם של אנשים. המקום היפה הזה, הדשא, התמרים, מלא זיכרונות של ימים אחרים, של רבים שהלכו ביחד איתם, והיום נחים בשלווה מול ביתם. הם היו מטפלות, חקלאים, פועלים, רכבו על אופניים באותם השבילים, הלכו לעבודה איתנו, אכלנו יחד ארוחות, והם אמא וסבא וחבר ואחות. מכל צבעי הקשת, אנשים וילדים, כמונו טובים, כמונו מתמודדים, פשוטים ביום יום, שותפים למסע, שומרים בלילה, זורקים כביסה. ככה זכרנו ועדיין זוכרים אתכם, קרובים אלינו, יקרים. ניבטים עדיין מכל חלון, עם הצחוק שלכם, הרצינות, הדמיון. אתם הפינה בליבנו שאיננה נשכחת, וחלק ממה שבנינו ביחד. משקיפים עלינו משולי השדות, יודעים שאנחנו שונאים פרידות. אף כי הלכתם לפני חודש או שנים, אתם עדיין פה, עמוק בפנים. כתב יוחאי רווה ליובל ה-60 לעין המפרץ. 80 שנה, 20 שנה, ואנחנו כאן. לפתח עלייתנו למקום הזה,
לנקודה, כפי שהיא נקראה אז, כתבנו את מגילת העלייה על הקרקע, ונזכיר אותה רק במשפטים קצרים. ביום זה יונח יסוד לכפר עברי חדש בארץ הזו. חלמנו את חלום הניר הפורח, שדות הדגן והחציר, חלום השמש הלוהקת, הרוח הנושבת מהים, הזיעה הניגרת מעל פני עובד האדמה, חלום הצעיר העברי, הגאה, שזוף השמש וזקוף הקומה, העומד איתן על אדמת המולדת, וסביבו שדות ירק ודגן. על שפת ים התיכון, על גדות נחל נאמן, יקום עוד כפר, עוד ישוב לעם העברי, ואנחנו כאן ממשיכים. הנה ועלינו וחי עם ישראל, הוקמה כבר חומת החצץ, אליה המחנה מתנוסס המגדל, נשמרת אל המפרץ. הנה ועלינו ארבעתנו נופה, נרווה שתלתם ניגונים בימי ואוויר, ניגונים מזמורים שכוחים, גרעינים גרעינים נשאם לבבים, עתה הם עולים וצומחים, עתה הם שולחים פורות ודמים, שורשיהם שירייך עימי בדופקי נאורים בשבי.
ושירייך עימי בדופקי נאורים משווים ניגונך אבי ושירייך עימי בדופקי נאורים משווים